שלום, כאן שלמה קופר, וברוכים הבאים לסקירת הווידאו היומית של חברת טריידנט לתאריך 17 בדצמבר 2010. על הפרק היום, למה פדקס שינתה מגמה תוך יומית ועלתה חזק? מדוע כרטיסי האשראי קרסו בתוך היום ביותר מ-10%? איזו מניה אחראית בתיק הסווינג שלנו לכמעט 15% של תנועה? מהו יום הכישוף המרובע שחל היום, ומי הן המניות המעניינות ביותר למסחר היום? אז קדימה, מתחילים. שוק המניות פתח אתמול את היום בטריטוריה שלילית, כאן בצד ימין גרף 5 דקות, צד שמאל גרף הדיילי, ירידה בתחילת היום על רקע נתונים מעורבים משוק התעסוקה ונתוני דיור. אך מהר מאוד השברים הדפו את הדובים, עצרו את הירידות והחזירו את המדד למסלול העליות הקבוע, משם השוק לא הסתכל לאחור, לאחר מספרים חזקים של הפילדלפיה פד, מדד המודד את רמות הייצור התעשייתי באזור פילדלפיה. הנתונים האלה יצאו מעבר לציפיות. אז המדדים לא הסתכלו לאחור, סוגרים את היום ברמות הגבוהות של היום. גם כאן אנחנו על גרף הדיילי בצד שמאל רואים נר ירוק. השוק לא מתקן למטה, קונסולידציה ברמות הגבוהות של השנה. מניית פדקס, FDX, דיברנו עליה אתמול, הייתה במרכז העניינים אתמול. החברה אתמול פרסמה לפני הפתיחה את תוצאות הרווח שלה לרבעון השני של השנה, שהיו נמוכים מציפיות וול סטריט. הכותרות שלחו את המניה בתחילת היום לירידות חזקות. הנה אנחנו רואים בתחילת היום ירידות חדות במניה, אך מהר מאוד השחקנים המקצועיים החלו לדוג את המניה ברמות הנמוכות של היום. היא התהפכה וחזרה למסלול של עליות חדות, לאחר שהשחקנים אהבו מאוד את התחזית החזקה שסיפקה החברה להמשך השנה. המתחרה של פדקס, UPS, גם עלתה ונהנתה מעליות חדות. היא אתמול הוסיפה למעלה מ-2%. הנה UPS על גרף הדיילי, נראית פנטסטי. מעל רמת ה-70 דולר, אנחנו לקחנו אותה לתיק הסווינג שלנו בחברת טריידנט. כרגע היא כמעט יותר, אנחנו נהנים יותר כמעט 4 דולר במחיר המניה. החברות הללו, UPS, FedEx, כל חברות השיגור והשילוח, נחשבות למובילות שוק, מאחר שפעילות השיגור והמשלוח שלהם מכסה מרחב גדול של תעשיות ופעילויות כלכליות באמריקה, לכן החברות האלה והמניות האלה כל כך חשובות. מניות כרטיסי אשראי ספגו אתמול מהלומה כבדה במהלך היום. מניות מאסטרקארד וויזה קרסו בלמעלה מ-12% בתוך היום. הנה הגרף הדיילי בצד שמאל, נר מאוד מאוד חד כלפי מטה, והנה אנחנו רואים איך בסוף היום, בשעתיים האחרונות, מחזורי מסחר מאוד מאוד כבדים שנכנסים למניית ויזה, והמניה קורסת בלמעלה מ-12%. אתמול הפדרל רזרב פרסם תוכנית לשינוי בעמלות העסקאות של הסליקה בכרטיסי אשראי, עובדה שיכולה להשפיע לרעה על חברות אלו. מניות נוספות בסקטור למעקב הם American Express, AXP, Discovery, DFS. אם כן, ויזה היא כמובן מניית מומנטום שאנחנו נשים לנו היום על המסכים ונרצה לנסות למצוא את נקודות המסחר הנכונות לה. בואו נראה מה עשו המדדים בסיום היום. אז עליות יפות בסיום היום, מדד הדאו ג'ונס מוסיף 0.3%, ה-S&P והנסדק בעליות חדות יותר, 0.6% ו-0.8% בהתאמה. נעבור לגרף השוק. נסתכל על תעודת הסל ספיי שוקבת אחרי מדד ה-S&P 500, כאן בצד שמאל על גרף הדיילי. נראה שאנחנו מתחילים לייצר שיא ברמות האלו, המשקיעים מתחילים לממש רווחים, אבל בצורה חד משמעית אתמול, הנר של אתמול מוכיח לנו שעדיין יש קונים בשוק ובכל מחיר. הנקודה שחייבים להבין בתנועת השוק, תנועת המחירים בשוק ורמות השיא השנתיות, היא שרוב המשקיעים לוקחים היום כמות אדירה של סיכון בפוזיציות הלונג, ומקווים באופן נואש לחלץ עוד שבבי אחוזים לפני סוף השנה. בעיקר מנהלי התיקים שהשנה פיגרו משמעותית אחרי תשואת השוק, ועל כך דיברנו בסקירות שלנו של הווידאו ביוטיוב עוד בתחילת החודש. רק בגלל שהמחירים עולים למעלה, אין זה אומר כי העלייה יכולה לשרוד. סוחרים מוצלחים צריכים את היכולת לצפות שינויים ולהיות מוכנים לפעול ברגע שתנועת המחירים חושפת לראשונה את היפוך המגמה.
הסיכון גבוה ועולה בשוק המניות, אך עדיין הסימנים להיפוך מגמה מוחשיים הינם קטנים. אלו זמנים בלתי שגרתיים בהם הבנק הפדרלי, הפדרל רזרב, מתערב בשוק ההון כאשר האינטרס מספר אחד שלו הוא מחירי מניות גבוהים. ירידה מתחת לשיא שנקבע בחודש אפריל ברמת 122.12, הנה הנר הזה בחודש אפריל, תותת לנו, יהיה לנו הסימן הראשון לצרות בדרך. זוכרים את הפסגה הכפולה בשנת 2007 בחודש יולי ובחודש אוקטובר? בואו נעבור לשנת 2007. כאן אנחנו רואים את השיא ביולי 2007, לאחר מכן את הפסגה הכפולה באוקטובר 2007, רגע לפני הנפילות ששלחו את השוק לתהומות בשנת 2008 ובשנת 2009. ייתכן מאוד, בהחלט ייתכן שתרחיש דומה בחודשים הקרובים קורה אצלנו כרגע, סי בחודש אפריל וסי שני דאבל טופ בחודש דצמבר ולאחר מכן נפילה בשנת 2011. יחד עם זאת, תנועת השוק מחייבת אותנו לנקוט משנה זהירות בפתיחת לונגים חדשים, להביט יותר לכיוון של השורטים. אנחנו בתיק הסווינג שלנו נהננו בשבוע האחרון מירידה של 14% במניית סוהו. בואו נראה את מניית סוהו, דיברנו עליה השבוע כאן בסקירות, פתחנו עליה שורט מתחת לעמודת השוטינג סטאר הזאת, מתחת ל-76.60, והמניה במשך חמשת הימים האחרונים פשוט קורסת למטה, 14% של ירידה. גם מניית בואינג, BA, נמצאת אצלנו בשורט בתיק הסווינג מ-66 דולר, וגם שם המניה יורדת בימים האחרונים ומייצרת לנו יופי של רווח בתיק, אז אנחנו יותר ויותר מביטים לכיוון השורטים, אך עד אשר המחירים מתחילים לרשום בפועל סדרה של שיאים יורדים ושפלים יורדים, הדיון סביב הירידות הוא הכנה בלבד. זה בסדר גמור לשבת ולהביט בתנועת המחירים מבלי לסכן את האור שלכם במשחק ולחכות בסבלנות לסטאפ בעל סיכון סיכוי טוב עבורכם שיתגבש בשוק. ייתכן שהסטאפ הבא לא יתרחש עד לשנת 2011. בואו נדבר על מה יקרה היום בשוק, מעניין מאוד, היום השוק יושפע מיום הכישוף המרובע. יום הכישוף המרובע, מושג שמתייחס לתופעה שמתרחשת 4 פעמים בשנה בלבד, כאשר מספר חוזים בשוק הנגזרים פוקעים בו זמנית. החוזים על מדדי השוק, האופציות על מדדי השוק, האופציות על המניות והחוזים על המניות. אז שימו לב לתנועה מעניינת היום בשוק המניות. אנחנו מצפים לשעתיים ראשונות תנודתיות עקב יום הפקיעה, ולאחר מכן לדעיכה במומנטום. במסחר של אחר הסגירה, מספר מניות מעניינות ביותר עם תנועות חדות. מניה ראשונה, מניית אורקל, ענקית הטכנולוגיה, קופצת בקרוב ל-4% במסחר שלאחר הסגירה, בסשן שלה במהלך היום היא ירדה בכמעט אחוז, לאחר שהחברה מדווחת על רווח של 1.87 מיליארד דולר ברבעון האחרון. מניית Research in Motion, מניית RIM, R-I-M-M, יצרנית הבלאקברי מקנדה, דיווחה על קפיצה של 45% ברווחים של החברה לרבעון השלישי של השנה. המניה קופצת בלמעלה מ-2% במסחר של אחר נעילה, תהיה מעניינת למסחר היום. מניה שלישית, מניית Take-Two, TTWO, יצרנית משחקי הוידאו, נוסקת בלמעלה מ-6%. במסחר של אחר הנעילה, החברה מדווחת על מעבר לרווח ברבעון השני של השנה, הודות למחירות חזקות של משחק ה-NBA של החברה. לאחר יומיים של יומן כלכלי עמוס, היום מתפרסם רק מדד האינדיקטורים המובילים. תודה לכם על שהייתם איתי, בהצלחה במסחר היום ולהתראות בדוח המניות הבא.